קייטנת ילד וכלבו היא לא עוד חלום של אדם אחד או קבוצת ילדים, אלא פרויקט ענק המשלב הדרכת נוער לאהבת כלבים וחיות, חינוך לאהבת הארץ, עבודת נוער בקיץ, הכשרת מדריכים והמון ילדים מאושרים שמתחילים את היום הראשון בקיבוץ אפיקים. דרומית לכנרת, בבקעת הירדן, מתקיימת קייטנה ייחודית שכמוה עוד אין. מתחילים בגיבוש והיכרות בבריכה, משפריצים, נרטבים, צוללים, ודרך המשחק מוצאים חברים חדשים ונכנסים לעניינים. כל ערב יושבים ביחד, מסכמים את היום ומתכננים איך בלילה לחלום. קייטנת האילוף נפתחת בהדרכת המאלף הבכיר, אשר בדרכים מיוחדות יוצר את המאלף הצעיר. אז בוא נקרא לו שיבוא אליי. הרצג אליי, הוא חייב לבוא ישיר ולשבת ולהסתכל אליי. כלב טוב, כך צ'ופר. מקצר את הרצועה ולוחץ על הישבן לפקודה שב. עוד פעם, שב, כלב טוב. הכלבים המיוחדים הם כלבי הכלבייה, אך מה שמייחד את הקייטנה אלו הכלבים האישיים של הילדים, עמם מגיעים מהבית. סדנאות האילוף מתבצעות יחדיו. לכל קבוצה 15 ילדים ולכל ילד כלב. במשך הקייטנה הילד לומד לאלף את כלבו למשמעת בסיסית. את המשך התרגול יבצע בביתו בחיק המשפחה. זה כולה אחורה פנה! 5 אחורה פנה להסתובב. יופי, ולהמשיך ללכת. כולם קוראים לכלבים. אליי. הרצה. לא. עוד. שר. לקרוא לכם אליי. זה לחזור שובח כלבים. הילדים לומדים על צרכי הכלבים, תזונה נכונה, הטיפול בפרעושים, עזרה ראשונה, הברשה, טיפוח וחינוך הגור לחיים בבית. צריך לתת לכלב את האוכל שמיועד לו, שהחברה מייעדת לו לגיל שלו. תמיד שביקשתי אמא אמרה לי כלב עושה רק לכלוך. בכל יום אחראים הילדים להאכיל את כלבם. האכלה מתבצעת באופן מבוקר המשפרת את איכות החיים של הכלב. כלב זה גם בולדוג הייתי לוקח, תכף אפילו מפודל הייתי מתלהב. או כמה שרציתי כלב, רק כלב ביקשתי כל הזמן. בכל ערב התפללתי לכלב, ואבא הביא לי חתול קטן. ואם באיכות חיים אנו מדברים, אז אין כמו ספורט עיתולי המחבר את הספורט ואהבת כלבים לצחוק אחד גדול והנאה בלתי נגמרת. הכלבים אכלו, עכשיו תור הילדים. ארוחות מגוונות המשלבות חלבונים ופחמימות בכמות הרצויה ובתאימות מקסימלית. יושבים ביחד, אוכלים ומעבירים חוויות. יום השטח משלב טיול והרפתקת מים בנחל המקסים הנשפך לכנרת. המים הקרים, הכלבים הנלהבים, יוצרים אווירה של טיול. הילדים, הכלבים, המורל, ההליכה במים והנופים שמסביב מביאים את יום הקייטנה לשיא עם חוויות בלתי נשכחות.
עייפים אך מאושרים מגיעים למגורים. החדר הממוזג, הסדר והניקיון מאפשרים לילדים להרגיש כמו בבית. מפגש לילי ומעניין עם ההורים המיתולוגיים של הכלב מאפשר לילדים לצפות ולשמוע את סיפורם של הזאבים מרמת הגולן. 8 גורים אני רואה, שחורים קטנים, נראה לי שהם בני שבוע. תוציא 2 אמרנו לו, תוציא ומהר. לראות בשידור ישיר המלטת גורי זאב ולהתקרב עד לכדי מגע יד אל הזאבים עצמם. כל זאת קורה ממש 50 מטר ממגורי הילדים. מופע אילוף הכלבים מביא את הקייטנה לשיא חדש. הילדים נדהמים לראות את הכלבים שאותם הם מאלפים מבצעים בדיוק מקסימלי תרגילים מיוחדים. כדורגל, משחקי מעגל ופריצות חומה הם לא רק לילדים אלא גם משחקי כלבים. הקבלירית מדגימה לנו את נחמדותה במספר טרקים. גלגול והכלבה. ובאקורד סיום פורצת כלבת המינימואר במרדף אחרי פושע נמלט. הילדים בטירוף. כל הידע שמועבר לילדים במשך השבוע מוצא את דרכו לחידון פעיל בשטחי הכלבייה. פה נגלים לידי הילדים כל ענפי הכלבייה. הפנסיון, האילוף, הגוריה, בית ההבראה, משרד המחירות ורחבת האילוף. הילדים מתחרים קבוצה בקבוצה ועוברים בין המתקנים. הערב האחרון מביא עמו מתח רב. תחושת חוסר הוודאות מעופפת באוויר. הילדים הנרגשים לא מאמינים כי כך פתאום נחטפו כלבים. כלב הגידול מגזע גולדן רטריבר, תעלום, נחטף מהכלבייה. על כל הקייטנה לצאת למרדף לילה ולהשיבם למקום מבטחים. המרדף הלילי מייצר הפתעות בלתי צפויות. דמויות עטופות בד, קולות של פחד וגנב שמשאיר סימני דרך כלל לא נעימים. הלילה החשוב הוסיף עניין ומתח. ולבסוף מגיעים הילדים ומוצאים את כלביהם האבודים ושמים לאותו גנב את הסוף. השבוע המפרך מביא עמו אבק, בוץ ובקיצור המון לכלוך. הכלבים נשטפים על ידי הילדים בשמפו ריחני המכין אותם לטקס הסיום. בסיום הקייטנה מתבצעות שיחות סיכום של המדריכים עם הילדים. הביקורת בונה את המשך הקייטנות. טקס הסיום מפגיש את המשפחות עם ילדיהם וכלביהם במופע וצעידה מרשים. הילדים מציגים ומתחרים כאחד על הנרכש במשך השבוע. ההורים מפרגנים במחיאות כפיים סוערות שמשאירות טעם מתוק ומיוחד להמשך. המיוחד בקייטנת ילד וכלבו שכל סיום הוא רק התחלה, ובעצם כל חניך יכול להגיע מספר פעמים וללמוד כל פעם בדרגה גבוהה יותר. בשלב מתקדם הוא יוצא לקורס מדריכים מטעם הקייטנה, ובסופו של מסלול הוא מדריך את הקייטנות כאיש צוות ומטפל בילדים הקטנים כאילו היו אלו אחיו הצעירים. תוכנית הקייטנה מאושרת על ידי משרד החינוך, אגף חברה ונוער, וערוכה ליציאה עם צוות הדרכה מוסמך לפעילות בחו"ל.